שלום, אני אביחי מחברת מזל תרים לד. אני רוצה לספר לכם קצת על מסכי הלד שלנו. חברת מזל תרים לד מייבאים מסכי לד מהמתקדמים בעולם. מסכי לד חוץ שעומדים בפגעי מזג אוויר קשים ומסכי לד פנים. מסכי הלד שלנו אינם מסכים באיכות תמונה גבוהה מאוד, עמידות לאורך שנים. בחברת מזל תרים אנחנו לא רק משווקים מסכים, אנחנו גם מעצבים מסכים בצורות שונות לפי דרישת הלקוח ובהתאם למוצרים שלו. מסך הלד יכול להיות בצורת אייפון, בקבוק שתייה או מגש פיצה או כל מה שאתם יכולים לחשוב ולדמיין, אנחנו נייצר לכם. בנוסף, אנחנו גם מייצרים את התוכן הגרפי למסכים. צוותי התקנות של מסכי הלד של מזל תרים, מקצועיים מיומנים, בעלי ניסיון רב ומודעות שירות גבוהה. לחברה, מענה טלפוני אונליין לכל שאלה וצוות שמוכן מיידי לכל מענה, ובנוסף אחריות מלאה 3 שנים למוצרים שלנו. מסכי לד של מזל תרים עם שירות של מזל תרים יש רק אחד, וזה אצלנו. אני מזמין אתכם להתקשר, לקבוע פגישה, ואני מבטיח לכם את הטוב ביותר בשבילכם.